יצוץ לכם, אני בטוח. שלום רועי, הלו ג'ינג'י. כאמור, תפסנו אותך בדרך בלגה האחרון של המסע העולמי שלך, 4 שנים מסביב לכדור הארץ באופניים. למה? לא פשוט, זה החלום שלי, להגשים את עצמי. זה החלום שלך, אבל יש כאן גם עניין, אתה מחפש לגייס משהו. אני מחפש, פשוט, אני עושה הסברה לישראל, עבדתי ביחד עם השגרירות, שיחה על הכל, אני לא רגיל לדבר כל כך הרבה. ב4 שנים האחרונות, עבדתי עם שגרירות ישראל. זה צרידות של שתיקה, לא צרידות של צעקה. הכל שלי לא קשורים כל כך. אוקיי, מעולה. עשיתי הסברה לישראל בעולם. אני לא יכול להגיד שאני עושה את המסע הזה בשביל מישהו אחר, אני עושה את זה בשבילי, למען לקדם את החלום שלי, וזה כיף לחלום, וכל אחד יכול לחלום. כמה ארצות, כמה קילומטרים? 42, טוב, קצת מספרים. 42 מדינות, 6 יבשות, 66,000 קילומטר. 4 שנים, חלום אחד, 2 מכוניות שפגעו בי, פעם אחת שדדו אותי, פעם אחת מלאריה כמעט הרגה אותי, פעם אחת שחיתי עם לוויתנים, פעם אחת עם קרישים, דובים, אריות, מה הדבר הכי קיצוני שנתקלת בו במסע? אריות, זה נראה לי די קיצוני. אריות, שלקחו חלק, ליוו אותך ב... לא שליוו אותי, אתה רוכב באפריקה ו... הם באו, אמרו לו, תביא סיבוב. תתפלא שאפילו באלסקה, יום אחד ראיתי יותר דובים מאשר אנשים. הם ביקשו מידע על ההסברה הישראלית. אבל בכל זאת נדמה לי, היותר מסוכן זה אנשים דווקא. כן, אבל אני לא מתעסק במסוכן. אם הייתי מתעסק במסוכן, לא הייתי יוצא. אז ספר לי, אנחנו רואים פה, ספר לי על רגעים כאלה, רגעי שיא של התרגשות, של התגלות. כל בן אדם שאתה מכיר, למשל באפריקה תמיד אומרים, מאוד מסוכן שם, אבל זה מאוד פשוט. אנשים שיש להם כלום, ירצו להביא לך הכל. הם פותחים את הלב, הם רואים שאני בא עם אופניים, הם רוצים להיות חלק מהמסע. והם, תדע לך שיש לי המון חברים בכל העולם, לא משנה. ואני למדתי שאפשר ללמוד מכולם, אם זה שגריר ישראל או מחוואי הכי פשוט. איפה היו רגעי הפחד שלך במסע הזה? בבוליביה, אחרי שנפגעתי במכונית, זה היה פגע וברח. שדדו אותי במקסיקו עם אקדח. ויש רגעים מאוד... מה לקחו את האופניים? לא, לא לקחו את אמונה. אז מה לקחו? את כל התיקים. אז... אבל אישור לך את האופניים, סחטן. בגלל זה אמרתי שאם אמונה נשארת לי והרגליים עובדות, אז קדימה, אף אחד לא יעצור אותי. יפה. וזהו, אני מאוד מתרגש, כי מחר אני מסיים בכותל, בשעה 6, כולכם מוזמנים. זה הולך להיות רכיבה, חלום שהתגשם. אתה בעצם, אתה הולך עכשיו לטפס, כשאנחנו מסיימים לדבר, אתה הולך לטפס את הקסטל? מחר בבוקר. מחר בבוקר. תיקח את הקסטל, תכפיל את זה פי 100, תוסיף לזה מינוס 20, זה האנדים. אז בשבילי זה יהיה בסדר. וואו, ואנחנו רואים פה באמת תמונות שלך בכל... תשמע, זה כמו... איפה זה? איפה הדיונה הזאת? זה הדיונה במדבר תקלמקן בסין. טוב, אני לא אשאל אותך כל אחד בברורה החוויה, ועכשיו אוקיי, מה? תגיע לכותל, תסיים, ומה? ומה עכשיו? תמיד שואלים, מה? אולי אני אנוח קצת, לכתוב את הספר, סרט. עשיתי הרבה ב4 שנים האחרונות, עכשיו הזמן לדבר על זה אולי. מהכותב לכותל, שם טוב הספר. מהכותל, הנה, סופר צללים, על רקע בסיס הקשר המשותף שלך מהתיכון, והנה אתה כבר שותף למסע. רועי, זה כמובן היה קצר מאוד, אנחנו בהזדמנות צריכים לנהל שיחה יותר ארוכה על הדבר המדהים הזה שעשית. תודה רבה, נסיעה נעימה, ואנחנו, כן, אנחנו נמשיך למחצית השנייה שלנו.